שבוע פגש אותי יהודי ואמר לי, הרב, יש לי בעיות. נטייה קצת לעצבות. אני, מה אני אעשה? אני מזל מאזניים. ככה הוא אמר לי. מה קשור אתה מזל מאזניים? הוא אומר לי, מזל מאזניים זה יש לו נטיות וכל מיני דברים כאלה. ואז נזכרתי בעצם שהרבה הרבה מהעולם שלנו לומדים מה זה, איזה מזל נולדת. יש אפילו מקצוע שקוראים לו נמורולוגיה כמדומני. תגיד לי מתי נולדת, איך קוראים לאבא שלך, איך קוראים לאמא שלך, באיזה שעה נולדת, ואני אגיד לך בדיוק מה אתה ומה יהיה איתך. יש אפילו מקצועות שלמים, אסטרולוגיה, כל מיני דברים כאלה על מזלות. מזל הקרב, יש 12 מזלות. אז אני היום רוצה לעשות סדר, האם יש מזל, יש מושג כזה של מזל, אדם נולד במזל מסוים, יש הרבה מקורות למזלות, גם בגמרא, גם במדרשים, גם בזוהר הקדוש, יש מושג לזמן שאדם נולד. רק אני, היה לי דבר מאוד קשה, אני קודם כל רוצה לעשות סדר, מה זה מזל? מה פירוש המילה מזל? נתן לכם דוגמה. בזוהר הקדוש כתוב, עכשיו, כל מה שאני אגיד לכם עכשיו תיקחו ברבון מוגבל. אל תבעלו מזה, כי אני יודע עכשיו, אתה תתחיל לעשות חשבון, מתי אני נולדתי ולפי זה אני יודע מה יהיה איתי. בסוף השיעור אני מקווה שלא יהיה לכם שום חשש והכל בסדר. בזוהר הקדוש כתוב שמי שנולד בתחילת החודש, הוא במזל של פרנסה. מי שנולד לקראת סוף החודש, הוא פחות מזל של פרנסה. למה? כי בתחילת החודש, מאלף לחודש, עד תתוו לחודש, הלבנה מתמלאת. מתמלאת עד שבסוף, בתתוו בחודש, בתו בחודש, הלבנה ככה במילואה. ומתתוו עד לסוף החודש, הלבנה מתמעטת. אז כיוון שכך אומר הזוהר הקדוש, מי שנולד בתחילת החודש, מזונותיו מרובים, ומי שנולד בסוף החודש, מזונותיו ככה קצת יותר מועטים. וכן הגמרא אומרת במסכת שבת, מי שנולד ביום ראשון יהיה כך וכך, מי שנולד ביום שני יהיה כך וכך, מי שנולד ביום שלישי, מי שנולד ביום רביעי, כל הגמרא שמה במסכת שבת דף קוף נון וב, מסדרת שמה את כל מי שנולד, יש מזל מאדים, יש אדם שנולד עם תאווה לרצוח, יש אדם שנולד עם תאווה לגנוב. אני אגיד לכם, קודם כל, היה לי באמת דבר שמאוד קשה לי. אומר, מה השם הבן אדם? יש לזה הרבה מקורות בגמרא שאני לא רוצה כרגע להאריך בהם. הגמרא מספרת על רב נחמן. רב נחמן, אמא שלו, לפני שילדה אותו, הלכה לחוזים בכוכבים. יש מושג של חוזים בכוכבים. היום אני לא חושב שהם יודעים בדיוק על מה הם מדברים, כי זה חוכמה מאוד מאוד גדולה. אבל בהחלט, בזמן הגמרא, הגמרא מביאה על קלדאים שהיו רואים בכוכבים. שאלה את החוזים בכוכבים, מה יהיה עם הבן הזה? אמרו לו, הוא יהיה גנב גדול מאוד. גנב גדול. וכן על זה הדרך, על הרבה הרבה מקרים שאנחנו רואים שהלכו לחוזים בכוכבים וראו, תשמע, אתה יהיה לך פרנסה בשפע, אתה יהיה לך חס ושלום פרנסה בדוחק. היום לקחו את זה כבר לכיוונים של ביזנס, לעשות כסף. קוראים בכף היד, קוראים בקפה, קוראים בקלפים, כל מיני שטויות והבלים. השאלה היא האם זה נכון והאם יש משהו שאפשר לעשות כנגד זה. האם נכון ללכת לאותם אנשים? ואם כבר הלכנו ושמענו, האם הדברים שלהם נכונים או לא נכונים? אז קודם כל, הגמרא במסכת שבת מביאה מחלוקת בין האמוראים, האם יש מזל לישראל או אין מזל לישראל? האם יש מושג של מזל שבן אדם נולד במזל מסוים? כל אחד ואחד מכם, אני מתאר לעצמי, יודע את המזל שלו. 12 מזלות, שתדעו לכם שהמזלות קרויים על שמות של כוכבים בשמיים. למשל, הקרב, מזל הקרב. זה זמן שכוכבים מסוימים נראים יותר באופק, בשמיים, ויש להם צורה של הקרב. לכן קראו למזל הזה סקורפיון הקרב. יש מזל בתולה, יש מזל מאזניים, זה לא המצאות סתם. יש מערכת כוכבים מסוימת שבכל חודש מהירה, בצורה מסוימת, והמערכת הזאת יש לה צורה. אז אחד דומה להקרב, אחד דומה למאזניים, אחד דומה לבתולה וכו', וכן על זה הדרך. ככה יש 12 מזלות. והרבה אנשים חושבים, שמע, אני אין מה לעשות, נולדתי במזל כזה וכזה, וממילא אני, יש לי דפוס מסוים, אני זוכר אפילו שהיה פעם איזה ספר שהיה אומר לך, אם נולדת בחודש כזה וכזה, אז החודש הזה תתחתן. אבל יש בן אדם בן 80 כבר, עם רגל אחת בבית חולים, עם אינפוזיה, מה יתחתן? עם מי יתחתן? הוא כבר מסכן בדרך אחד לזה, אלא מה? אז זה תתחתן, מי שיש לו בזה שלו, שטויות והבלים. יש, מתוך 7 מיליארד, אני מאמין, יש מיליארד אחד, נולד בחודש כזה. מה, כל המיליארד התחתנו עכשיו, או כל המיליארד יהיה להם כסף, או כל המיליארד יהיה להם כך.
ודאי שזה לא, זה לא מתמטיקה, זה לא חשבון פשוט. אבל אני רוצה לקרוא לכם גמרא, שבעצם אני חושב שהגמרא הזאת תסדר לנו את העניין, שכל מה, מה שאנשים חושבים לגבי מזלות, לכל הקוראים בכוכבים, לכל שהולכים לכל מיני אנשים, תגיד לי מה יהיה איתי. כל הדברים האלה הם עוברים, יכול להיות על איסור מהתורה, מי שעושה את זה. ויותר גרוע, אני יודע על גברת שהייתה פעם באיזושהי הפרשת חלה, האם ההפרשת חלה גם אמרה, בוא נקרא לכם קצת בידיים. נשים כנראה מאוד אהבו את הרעיון הזה, הגישו לה את הידיים. לאחת מהם היא אמרה, אני רואה שיש לך גידול בחלק אחד מהגוף. איך היא אמרה לה? האישה הזאת חרב עליה עולמה. חרב עליה עולמה. כמובן הלכה לבדיקות, לא מצאו גידול. אבל מאותו יום היא חיה בפחדים, שהנה היא עומדת לקבל את הגידול, חרב עליה עולמה, כל כאב שיש לה בגוף, מיד נכנסים בה הדיבורים האלה, אותם מילים שאמרה הגברת הקוראת בכף היד, היא לא התכוונה לזה, אין לי ספק, היא לא אישה רעה. אני מתאר לעצמי שעשתה איזה מכוונה פשוטה. את הנזק שיבוא אחר כך, היא לא שיערה ולא תיארה. אני רוצה לקרוא לכם גמרא. וגם לנסות להסביר מה זה, מה זה העניין של מזלות וכוכבים. אולי אני אסביר את זה קודם. אני, היה לי שאלה מאוד גדולה. וזה ככה לסבר את האוזן. אדם שנולד במזל של עשירות, ריבונו של עולם, זה לא פייר. בן אדם בא לעולם. בן אדם בא לעולם. ואין לו במזל שלו ילדים. אין לו במזל שלו. הוא נולד במערכת כוכבים שהקדוש ברוך הוא הביא אותו במזל מסוים שאין לו ילדים. למה לזה יש ילדים ולזה אין ילדים? למה זה נולד במזל של פרנסה וזה נולד במזל של חוסר פרנסה? לא יוצלח, ביש מזל, כל הזמן לא הולך לו. יש אנשים כאלה. אפשר לשנות את זה. זה מה שהמטרה שלי בשיעור הזה. אל תפחדו ממזל. אל תפחדו משום דבר, רק מאחד צריך לפחד, מבורא עולם. המזל זה הנהגה שאדם מביא לעולם, כל אחד לפי תיקונו, לפי שורש נשמתו. אז תראו איך, איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הדבר הזה. קודם כל, השאלה ששאלתי, זה לא פייר. יש אישה שבמזל שלה כביכול, איך בקצב, איך שהיא נולדה, היא תתחתן רק בגיל 37. יש אישה שכתוב שתתחתן בגיל 20. יש אדם שנולד במזל של בריאות, אורך ימים ושנות חיים. יש אדם שנולד חס ושלום במזל של חוסר בריאות. זה לא פייר. גם אצל גויים המזל הרבה יותר חזק. אצל גויים המזל יותר חזק, כי הגמרא בשבת אומרת, אף על פי שלישראל אין מזל, לאומות העולם יש מזל. מי שבא לאומות העולם, הוא בא בסטנדרט קבוע. סטנדרט קבוע, יש לו תיקון בעולם, הוא בא לעשות את התיקון שלו. התשובה היא מאוד פשוטה, רבותי היקרים. קודם כל לגבי מה שנקרא לא פייר. כל אדם בא לעולם בתיקון מסוים. אני אתן לכם דוגמה. בן אדם בא בעוני קשה. קשה לו מאוד בחיים. לא הולך לו בכסף. והוא צועק לקדוש ברוך הוא, למה? למה? יכול להיות 70 שנה, הוא מרים עיניים לקדוש ברוך הוא ואומר לו, למה? תשובה מאוד פשוטה. מאוד מאוד פשוטה. לפעמים אדם היה בעולם הזה 70-80 שנה, היה אדם יקר, טוב, הכל היה בסדר. הייתה לו פרנסה בשפע. קיבל הכל. עבד את השם, הייתה לו אישה טובה, היו לו ילדים, הכל היה בסדר. מגיע לעולם העליון, לוקחים אותו, מכניסים אותו למקום שלו, מגיע לך שכר, עבדת כל כך קשה, בוא ניתן לך שכר. מגיע לעולם העליון, והוא יושב בגן עדן. טוב, נחמד בגן עדן, אני מזיב השכינה, הוא נכנס לשיעור של הרמב״ם, של רש"י, של רבנו תם, והוא אומר, שמע, איפה אני רוצה להיכנס לשיעור של דוד המלך? אני רוצה שיעורים קצת יותר גבוהים. אומרים לו, שמע, זה לא מגיע לך. לא מגיע לך. עבדת את השם, למדת את התורה, עשית מעשים טובים, התנהגת יפה לאשתך, התנהגת יפה לילדים, היית אדם מאוד מאוד עוזר לאנשים. זה המדרגה שלך. והוא אומר, ואם אני רוצה יותר? הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, אני רוצה יותר. אני רוצה לעלות מעלה יותר גדולה בגן עדן. תראו לכם, יש עונש אחד בגן עדן. אתם יודעים מה העונש בגן עדן? אדם נחווה מחופתו של חברו. איזה עונש יכול להיות בגן עדן? אדם יושב עכשיו, הוא אבסוט, נהנה מזיו השכינה, הנאה אינסופית, אי אפשר לדמיין אפילו את הנאה של גן עדן. פתאום, הוא רואה את החבר שלו מהשכונה, יו, מלאכי השרת לוקחים אותו על כיסא כזה, מיליונים של מלאכים עושים לקראתו ושרים לו ומתרגשים, הוא אומר, מה זה? אני הייתי יותר טוב ממנו, זה, מה קרה לך? זה נראה לי, יש לכם טעות. הוא אומר, לא, זה היה יותר גדול ממך. הוא אומר, לא יכול להיות, אני הייתי יותר, למדתי תורה יותר ממנו.
נתתי יותר ממנו, התנהגתי יותר יפה לאשתי ממנו, איך יכול להיות שהוא עולה למעלה? אני אומר, תשמע, אתה למדת תורה, היה לך כסף בחשבון, רצית לקנות נעליים יפות, קנית נעליים, רצית לנסוע לטיול עם אשתך, נסעת לטיול. יפה מאוד. הוא היה עני. הוא היה עני. לא היה לו כסף. כשהוא בא לבית המדרש, הוא לא, בקושי היה לו כסף לנעליים להגיע לבית המדרש. אתה עבדת את השם יותר טוב, אבל עבדת מתוך נוח, היה לך כיף, נהנית מהחיים. הוא עבד מתוך סבל. היה לו כל כך קשה, הוא בא לעבוד את השם, הוא בא לעבוד את השם מתוך סבל. השכר שלו הרבה יותר גבוה משלך. כי המצווה שלו, אתם תראים אצלכם, שמוצאים 5 שקלים, למשל הבת שלי, יש לי ילדה קטנה, בת 6, היא אוספת, יש לה קופה של צדקה, אוספת, אוספת, אוספת. בראש השנה כולם היו באורות לתרום וזה וזה, תרמה 20 שקל. אמרה, אבא, אני תורמת ליבי עומר 20 שקל. התרגשתי, זה כמו שאתה תתרום 200,000 שקל. אתה תתרום צ'יק, עכשיו תתרום צ'ק 200,000 שקל, זה מה שהילדה שלי עשתה באותו רגע. למה? כי זה כל מה שיש לה בחיים. זה שנותן 100 שקל צדקה ואחד שני נותן 100 שקל צדקה, זה הקושי שלו קושי מסוים, וזה הקושי שלו קושי אחר. כי זה יש לו הרבה כסף, 100 שקל לא מפריע לו, וזה אין לו כסף בכלל. אז הוא אומר, אוקיי, איך אני יכול לקבל גם שכר כמו? אומרים לו, אתה חייב לרדת למטה, במזל של עניות, להיות עני, תעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך עוני, כשתעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך עוני, אז אני יכול לפתוח לך שערים, אתה תעבור אפילו את מה שראית אצל החבר שלך. מה אומר לקדוש ברוך הוא באותו רגע? קיבלתי. אומר לבורא עולם, ריבונו של עולם, אני מוכן שתוריד אותי לעולם עם הוצאות לפועל, עם רדיפות, עם משפטים, עם בלגן, רק בשביל שאני אזכה להגיע לפחות למה שהחבר שלי הגיע. הוא יורד לעולם במזל של עניות, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות אותו עני. הוא יורד לעולם במזל של עניות כי זו המטרה שהוא ירד לעולם. הוא ירד לעולם בשביל זה. והוא 70 שנה בוכה. ואומר, ריבונו של עולם, למה אין לי כסף? למה אין לי כסף? הוא לא מבין שבשביל זה באת לעולם. אם יהיה לך כסף, אין סיבה שתהיה בעולם. עד עכשיו, תשאלו אותי אם ככה, אין לו ברירה, הוא תמיד יישאר אני. לא, גם את זה הקדוש ברוך הוא יכול לשנות. גם את זה הקדוש ברוך הוא יכול לשנות. אני אקרא לכם עכשיו את הגמרא, במסכת נדרים, ויש לזה עוד מקורות, וננסה להסביר מה קורה עם המזלות, האם זה עובד עלינו או לא עובד עלינו. אומרת הגמרא במסכת נדרים דף למד ג' ויוצא אותו החוצה. התורה אומרת את זה על אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא הוציא אותו החוצה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הסתכלתי במזל שלי ואין לי בן אחר חוץ מישמעאל. אברהם אבינו עליו השלום היה חוזה בכוכבים, אני מתאר לעצמי אולי הגדול ביותר בעולם, היה אדם חכם מאוד. בורא עולם אומר לו, זרחה יהיה כעפר הארץ, אומר לקדוש ברוך הוא אברהם אבינו, אני ראיתי בכוכבים, כשאני נולדתי, וגם בכוכבים שמשתנים כל הזמן, שממני לא יהיה עוד בן. יש לו את ישמעאל, זאת אומרת, אברהם אבינו היה אמור להיות אבא של כל המוסלמים בעולם. זהו. לא נעים. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? צא מהצטגננות שלך. אל תשמע למה שאתה רואה בכוכבים. אין מזל לישראל. מה זה אין מזל לישראל? אמר לו הקדוש ברוך הוא, הגמרא במסכת שבת אומרת את זה, בדף קנ"ו, לקח אותו הקדוש ברוך הוא, הרים אותו מעל הכוכבים, אמר לו, אתה מעל המזל. יש לך כוכבים, יש לך מזל, אבל המעשים שלך, אתה במעשים שלך, אברהם אבינו מה עשה? הרי הוא היה מעבר אחד של העולם, וכל העולם היה מעבר השני. כולם אמרו, אין בורא עולם, עובדי כוכבים ומזלות, בא אברהם אבינו, ועמד מצד אחד של העולם, וצעק על כולם, אתם משוגעים. רק בורא עולם מנהיג את העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין מזל לישראל, אתה מעל המזל. מה זה אתה מעל המזל? אם אתה חושב שכתוב לך בכף היד, חלילה, שלא יהיה לך כסף, שזה באמת מה שיקרה איתך, אתה לא מבין שבורא העולם איתנו בעם ישראל ובהנהגה מסוימת. הנהגה שכל מה שיש לך בחיים, כל מה שחוזים בכוכבים, כל המזלות בורא העולם יכול לשדד אותם ולהפך לך את זה, בזכות מעשה אחד. עכשיו תראו מה ממשיכה הגמרא ואומרת. אמר רבי יושעיה, כל המתמים עצמו שעה עומדת לו.
זה משהו מדהים. תקשיבו טוב, יש בזה הרבה אמונה בדבר הזה. מה זה כל המתמים עצמו? מי שמתנהג בתמימות. מה זה בתמימות? מה שנקרא בלשון הקודש, עקרות. לא מתנהג בעקרות. הולך תמים. השעה משחקת לו. מסבירים המפרשים, מה הכוונה? לפעמים אדם רוצה להיות חבר כנסת. מה הוא עושה? אוקיי, מלכלך על זה, מלכלך על זה, מפיל את זה, מפיל את זה, מפיל את זה. יעני, הוא לא תמים. הוא רוצה להשיג מטרה, הוא לא מתנהג בתמימות. הוא כל הזמן, מה שנקרא, רודף ורודף, אומר הקדוש ברוך הוא, תלך לפי המזל שלך. תלך לפי המסלול שלך. אם יש לך מזל שתהיה חבר כנסת, תהיה חבר כנסת. אין לך מזל, לא תהיה חבר כנסת. אבל מי שתמים עם השם, הוא לא שואל מה אומרים עליי הכוכבים. הוא לא בודק בכף היד. הוא לא בודק בקלפים. הוא לא הולך לכל מיני בבות שיגידו לו, מה יהיה בעתיד שלי? הכל שקר. אני קורא לכם גמרא, רבותיי היקרים. הקלדאים, ההצטגננות של אברהם אבינו הייתה יותר מכל הבבות בעולם. אין אדם בעולם, בעולם, שיכול להגיד לך, יהיו לך ילדים, לא יהיו לך ילדים, שום דבר. למה? מסיבה פשוטה. אברהם אבינו היה רואה בכוכבים, רבותיי היקרים, זה לא בבא של היום. סיפר לי הרב דוד יוסף. יום אחד הוא היה במרוקו. הם הלכו שם משהו עם כמה פוליטיקאים, אני לא יודע בדיוק מה הסיפור, מה הם עשו שם, אני לא זוכר. הוא אומר לי שהם הגיעו, בעיה הלילה, הם אמרו בוא נלך לשוק קצת, אתה יודע, נראה מרוקו, מעניין וכו'. הם רואים המולה. שואלים מה זה המולה, עומד שם גוי, ערבי, עיוור, אתה נותן לו דולר, לא דולר, את המטבע של, של, של מרוקו, נותן לו מטבע אחד, הוא עומד, אומר לך כל מה שעתיד, מה שעבר עליך ומה שיהיה איתך. אמר לי הרב דוד יוסף, שיהיה בריבנו של מרן רבנו עובדיה יוסף, היה חבר כנסת אחד שבא אליו, נתן לו, לא דתי, נתן לו את המטבע הזה. אומר, החבר, הערבי הזה, השטום עין, העיוור הזה, התחיל להגיד לו, אתה היית בצבא ככה, מפקד בצבא, אתה... מתחיל לספר לו את כל קורות חייו. אומר לו, אתה עוד 3 חודשים תהיה שר בממשלה. ומתחיל לדבר, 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 לדבר. אז הרבנים הבינו שפה זה אסור מה שעושים. אסור, לא תנחשו ולא תעודנו, אסור ללכת לחוזה בכוכבים. צעקו ומיד הלכו משם. אתם שואלים אותי אם זה נכון? הרב סיפר לי שאותו אחד, אחרי 3 חודשים נהיה שר בממשלת ישראל. ממש כמו שאמר לו אותו נביא כביכול, ככה היה. אבל אוי ואבוי למי שילך לאותו אחד. כי משה רבנו היה יותר גדול, סליחה, אברהם אבינו היה יותר גדול מהערבי הזה. יותר גדול מהערבי הזה. ואברהם אבינו עליו השלום, אמר לקדוש ברוך הוא, אני רואה שאין לי ילד. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה מעל המזל. המעשים שלך גרמו שיצא מך ילד. זאת אומרת, מה זה ישראל מעל המזל? גם אם כתוב לך את כל האותות והמופתים שבעולם, כדי שיקרה כך וכך, או דברים אחרים בחיים, הכל הבל. למה הבל? הכל בידיים שלך. הגמרא בשבת מספרת סיפור שאותי הוא מאוד מרגש. רבותיי היקרים, מה שאני אומר לכם היום, הגמרא אומרת למשל מידה כנגד מידה. כל העתיד שלכם, כל העתיד שלכם תלוי רק בכם. רק בכם. הגמרא מספרת במסכת שבת שמה, שהיו קלדאים, שמואל ועוד אחד, שמואל גם היה, המורה שמואל, ידע מאוד מאוד את העניין, הוא היה נערים לי כל שבילי הכוכבים, כשבילי דנרדה. הוא היה מכיר את כל מה שקורה בכוכבים כמו הרחובות בבני ברק. כמו שאנחנו מכירים את הרחובות פה, איך אתה הולך ימין לשמאל, ככה הם מכיר את כל השבילים. ישב עם איזה אחד, קוראים לו אבלות. ישב איתו, עברו 2 אנשים. אמר לו, אבלות הזה, יש מחלוקת אם הוא היה יהודי או גוי, אומר לו, אני רואה בכוכבים על זה שהוא מת היום. 2 אנשים הלכו, אמר לו, זה ימות היום. אמר לו שמואל, אם הוא יהודי, הוא לא ימות. אם הוא יהודי, הוא לא ימות. הלכו לדרך. בחזרה ראו אותו חוזר. שמואל מאוד הסתקרן. הרי הוא קולע למטרה, זה לא בן אדם סתם שאומר לך דברים. זה בן אדם שרואה בכוכבים מה הולך לקרות עם הבן אדם. ניגש אליו, שאל אותו, מי אתה? אמר לו, אני יהודי. אמר לו, היה איזה משהו מיוחד שעשית היום? אמר לו, כן. הם היו קבוצה של סוחרים, היו יושבים ביחד לאכול, כל אחד היה מביא פת לחם, שמים את זה על השולחן וכולם אוכלים ביחד. ככה היה המנהג שלהם. החבר שלי שהלך איתי, לא הביא את הלחם היום. והוא התבייש.
הוא התבייש. אומר, לקחתי חצי מהלחם שלי, והבאתי לו שהוא יאכל. יצא שמואל ואמר, וצדקה תציל ממוות. ולא ממיתה משונה, אלא ממוות ממש. הבן אדם הזה נגזר עליו באותו יום למות. זה כתוב, זה מסודר, זה הכל, מי שרואה בכוכבים יכול לראות את זה, נגזר על בן אדם למות. הבן אדם בצדקה של חצי כיכר לחם, שהבן אדם מסכן כנראה היה רעב, וגם בגמרא מסופר שהוא היה מאוד מתבייש מהחברים, חצי כיכר לחם שבצע ונתן לו, הציל את עצמו ממוות. זאת אומרת, רבותיי היקרים, העתיד שלנו נכתב על ידינו. אתה ברגע זה כותב את העתיד שלך. וגם במזל של עניות, מי שנולד עכשיו בסוף החודש, כמו שכותב הזוהר הקדוש, אתה במעשים שלך יכול לשנות את זה. אני אגיד לכם מה היה פה עם הרב ברלן. הרב ברלן היה גר בבני ברק. משפחה ממוצעת עם שלושה ילדים כמדומני. הבת שלו לא עליכם קיבלה את המחלה. קם ועשה מעשה. אמר, צדקה תציל ממוות. אתם יודעים מה הוא עשה? מכר את הדירה שלו, הייתה לו פה דירת שלושה חדרים, מכר אותה בסביבות 100,000 דולר, הלך לרב שח, אמר לו, כבודו, יש לך שלושה גבאים, גבאי צדקה שאני יכול לסמוך עליהם? אמר לו, כן, נתן, שלושה גבאי צדקה, 100,000 דולר, והילדה שלו בריאה, חזקה וחיה עד היום, בריאה ושלמה לאבותו התברך. הוא עבר לגור בירושלים בסחירות, ברוך השם, כסף כבר לא חסר, לא נראה לי. זה צדקה תציל ממוות. הגמרא ממשיכה ומספרת, זה העתיד שלך נכתב על ידך. אני חייב להגיד לכם, הגמרא בסוטה. הגמרא בסוטה דף ט' אומרת. אני אומר את זה בשביל מי שרוצה לכתוב עתיד טוב יותר. בדרך שאדם מודד, מודדים עמו. הגמרא שלנו מספרת על אישה סוטה, לא עליכם, שהגמרא מספרת מה שהיא עשתה כביכול, שהתנהגה לא בצניעות, הקדוש ברוך הוא החזיר לה את זה בכל המעשה הסוטה. מידה כנגד מידה. אותו דבר פה הגמרא מספרת, כל מי שמנחש, מה זה מנחש? עבר לידי חתול שחור, אני לא עושה עסקה. נפל האום מאיזה, אני לא עושה עסקה. כל מיני ניחושים, זה נקרא לא תנחשו ולא תעננו. אומרת הגמרא, כל המנחש לא נחש. דהיינו, יבוא עליו כל הדברים שהוא מנחש. שואלת הגמרא מניין, לא? מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה, בורא עולם מנהיג את העולם במידה כנגד מידה. מה זה מידה כנגד מידה? אתה רוצה חיים טובים? תעשה חיים טובים לאחרים. תתנהג יפה לאחרים. תכבד את האחרים, תתקבל גם כן באותה מידה. מידה כנגד מידה. מספרת הגמרא על רבי עקיבא. איזה קונפליקט זה היה, אני מתאר לעצמי לרבי עקיבא. רבי עקיבא ראה בכוכבים שהבת שלו אמורה למות ביום החתונה שלה. ככה הגמרא מספרת במסכת שבת. שהבת שלו אמורה למות ביום החתונה שלה, אוי ואבוי. אומרת הגמרא, רבי עקיבא היה דואג. איזה כאב לב, להכין חתונה ולדעת שהבת עומדת למות. לא סיפר כלום, לא רצה להדיג את המשפחה, אמר, השם יעזור. כנראה שגם התפלל. התפלל. מספר את הגמרא, הוא קם בבוקר, והנה הבת שלו מופיעה לידו. אומר לה, שלום ביתי, כלום מעשה בא לידך אתמול? היה משהו מיוחד שעשית אתמול? אומרת לו, כן, אבא. כולה אנשים היו שמחים בחתונה. הגיע אני, ואף אחד לא התייחס אליו. כולם היו עסוקים בסעודה שלהם. לקחתי את המנה שלי, אני הקלה, לקחתי את המנה שלי, ונתתי לו לאכול. הלכו לבית הכיסא ומצאו שם, היה לה סיכת ראש, לסיכת ראש של קלה. כנראה שהיא הוציאה את הסיכת ראש ותקעה אותו, הקירות אז היו מחמר כאלה. תקעה אותו בקיר בין הזה. התברר שהיא תקעה את זה איפה? בראש של הנחש. היה נחש שחיכה לה בבית הכיסא. והיא כשהיא הוציאה את הסיכה והניחה, תקעה אותה בקיר, היא בעצם דקרה את הראש של הנחש. יצא רבי עקיבא ודרש, וצדקה תציל ממוות. זאת אומרת, עוד סיפור אחד שהגמרא שם מביאה, על רב נחמן. יש מושג של מזל. מהסיפור הזה למדתי הרבה מוסר השכל. אומרת הגמרא, הרב נחמן, הלכה כמותו בדיני ממונות. כל מקום שרב נחמן בדיני ממונות יש מחלוקת בגמרא, הלכה כרב נחמן. למה? הוא היה דיין דנחית לעומקה דדינה.
הוא היה דיין חריף מאוד. בכסף הוא היה חריף מאוד, מבין עניין גדול. מספרת הגמרא, שרב נחמן, אמא שלו כשהייתה מעוברת, עברה אצל כל החוזים בכוכבים, אמרה להם, תגידו לי, הילד הזה בבטן, מה יהיה איתו? כולם חד פה אחד אומרים, גנב גדול. גנב גדול. הוא יהיה גנב. גונב כסף. כשנולד רב נחמן, אמרה לו אמא שלו, עשתה לו כיסוי ראש יפה כזה, עם נע, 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 עם פומפון, לא, עשתה לו כיסוי ראש יפה, אמרה לו, אף פעם אל תוריד את הכיסוי ראש הזה מהראש. תכסה את הראש שלך כדי שיהיה לך יראת שמיים. ובנוסף, תתפלל שלא יהיה לך יצר רע גדול. מספרת הגמרא שיום אחד רב נחמן, שהיה ילד, ישב מתחת לעץ, לעץ תמר, ולמד. באה הרוח ועיפה לו את הכיסוי ראש. באותו רגע נכנס בו כזה יצר רע, מספרת הגמרא, הוא קפץ על העץ עם השיניים שלו והוריד אשכול של תמרים. הוא רצה לגנוב את התמרים, היה לו תאווה, היה לו תאווה גדולה לגנוב. הוא מאוד מאוד חשק בתמרים. מיד שהחזיר את כיסוי הראש, נרגע. בהחלט אדם נולד במזל. הגמרא מספרת, יש אדם שנולד במזל של מנהיגות. רב אשי נולד במזל של מנהיגות, והיה עוד יהודי שנולד בדיוק בשעה שלו, במזל של מנהיגות. רב אשי נהיה נשיא של עם ישראל, הרב הראשי של ישראל, והוא נהיה ראש המאפיה. היה עבריין מספר אחד של ישראל. זה לקח את המנהיגות שלו, לתורה ומצוות ומעשים טובים, להנהיג את עם ישראל בדרך טובה, וזה לקח את המנהיגות שלו, להנהיג אותה לדרך רע. אומרת הגמרא, יש אדם שנולד במזל של דמים. הוא אוהב דם. דם. אז יכול להיות שחס ושלום הוא יהיה רוצח, ויכול להיות שהוא ייקח את זה בזכות התורה הקדושה, בכוח הלימוד התורה, ישפר את עצמו, הוא יהיה שוחט, יהיה מועל. יש שוחטים, אתה רואה, כל היום שוחטים פרות. ראיתי פעם זרם דם של פרה, כמעט התעלפתי. איזה זרם. אתה רואה בן אדם שוחט, ממשיך לדבר עם החבר שלו, כאילו, הפרה משתוללת, וצועק, לא מפריע לו בכלל. ככה שם ברא אותו, מזל דמים. הוא לקח את זה למקום של קדושה. לזכות את ישראל באוכל כשר. בכל דבר, יש אדם שיש לו משיכה לכסף. תאווה לכסף. רב נחמן לקח את התאווה הזו, מה עשה איתה? דיני ממונות. זה לקח מזה, זה לקח מזה. הוא לוקח את התאווה שלו לממון, זה גנב לזה, זה לקח לזה, זה החזיר לזה, החזיר חצי הלוואה, החזיר כך, החזיר כך. לקח את זה לתורה, נהיה דיין הכי טוב בדור. הכי טוב בדור. ככה אדם שיש לו תאווה לנשים. קח את זה למקום אחר, לא יודע, יכתוב גיטין, לא יודע, ילמד אבן העזר, ידון ביניהם, זה, רק אל... קח את זה למקומות טובים. מה אני רוצה לומר לכם, רבותי היקרים? קודם כל, תמים תהיה עם השם אלוהיך. אל תפחדו מחוזים בכוכבים, אל תיגשו אליהם, אל תיגשו לאף רב שיגיד לכם מה יהיה בעתיד שלכם. ורב שיגיד לכם, זאת טעות, רבותיי היקרים. מסיבה פשוטה זאת טעות. מי אמר לך שזה יקרה? הרי יכול להיות שמעשיו יעלו אותו ומעשיו יורידו אותו. הרב אומר לו, יהיה לך שני ילדים. נניח, והוא רואה בכוכבים, לא יודע מה הוא רואה, יהיה לו שני ילדים. מי אמר לך שבעוד יומיים הוא לא יעשה מעשה כל כך גדול, שיגיע לו 10 ילדים, בגלל המעשה שלו? מי אמר לך שהוא יעשה, הוא לא יעשה מעשה כל כך רע, שגם את שני הילדים שכביכול מגיע לו יאבד חס ושלום? מי יכול להבטיח מה יהיה? הכל תלוי במעשים שלנו. ויותר מזה, רבותיי היקרים. אומרת הגמרא ככה. כל אדם שאינו מנחש, מכניסים אותו במחיצה שאפילו מלאכי השרת לא יכולים להיכנס שם. מה זה לא מנחש? תמים. תמים אומר, אני הולך עם בורא עולם, אני יודע שבורא עולם אוהב אותי, אני יודע שבורא עולם רוצה בטובתי. שאלתי אתכם מתחילת השיעור, מי אמר לכם שמחר יהיה טוב? אני אומר לכם שמחר יהיה לכם טוב. איך אני יכול להבטיח לכם שמחר יהיה טוב? התשובה היא פשוטה מאוד. כי מה שהיה לנו היום זה ביד בורא עולם. מה שיהיה לנו מחר זה ביד בורא עולם. בורא עולם עושה רק טוב, הוא לא עושה שום דבר רע. לפעמים זה נראה רע. לפעמים זה נראה שזה הולך חס ושלום משהו רע. אבל אם נתבונן עמוק עמוק בתוך הדברים, נמצא שבורא עולם מנהיג אותנו בחן, בחסד ורחמים גדולים. לכן, רבותיי יקרים, יש בן אדם שיש לו נטייה לדברים מסוימים. הוא נולד מה שנקרא במזל מסוים. והנטייה הזאת גורמת לו לחשוב, הנה, אני לא יוצלח.
תראה, ניסיתי לפתוח עסק פה ונפלתי. ניסיתי לעשות את זה ולא הצלחתי. ניסיתי להתחתן פעם אחת ונפלתי. ניסיתי וניסיתי וניסיתי ונפלתי, והוא אומר, כנראה שהמזל שלי הוא מזל לא טוב, תדע לך, יהודי יקר, ישראל מעל המזל. יש מזל, אבל אתה מעל המזל. מה זה אומר מעל המזל? אתה יכול לשנות בחיים שלך כל רגע ורגע בהתקדמות. כל שנייה ושנייה אתה יכול לשנות, להפך להיות אדם טוב יותר. אבל יש משהו שהוא בעצם עוקף מזל. יש אדם שנולד במזל של עניות. יש אישה שנולדה חס ושלום במזל של בלי ילדים. יש אדם שנולד במזל שהוא לא התחתן. יש אדם שנולד במזל של חולי. אבל יש כביש עוקף. כביש עוקף. אתם יודעים מה זה כביש עוקף? זה מה שדוד המלך אמר, ואני בחסדך בטחתי, יגיע ליבי בשועתך. יש הבטחה שבורא עולם אומר לך, אם אתה תפנה אליי ותישען רק עליי, ותדע שרק אני העוזר לך, יגיע ליבי בשועתך, אני מבטיח לך שיהיה לך הצלחה. אני מבטיח לך שכל מה שתעשה, תצליח אפילו אם לא מגיע לך. אפילו שהמזל שלך אומר אחרת. יש בן אדם, אמרתי לכם, נולד במזל של עניות. נולד במזל של עניות. יש למשל, אני אתן לכם דוגמה. אדם עכשיו, החודש הזה, בורא עולם גזר עליו כך וכך צרות. אף אחד לא רוצה צרות. אני אומר לכם, עצה טובה, רבותיי היקרים. מי שיעשה ככה, גם מה שנגזר עליו יתבטל. אין לי צל של ספק. דבר מאוד פשוט. דוד המלך אמר, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. מה זה אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי? יש לאדם גזרה שהוא יסבול איסורים מסוימים. אני סיפרתי לכם בתחילת השיעור, שיש בן אדם שבא לעולם במזל של עניות, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יעבוד אותו בעני, בתור עני, כדי שייתן לו שכר הרבה יותר גדול ממה שהוא קיים מקבל בתור עשיר. איך אפשר לשנות את זה? הרי כל תפקידו בעולם זה עני. הוא בא להיות עני. איך אפשר להפוך את זה לעשיר? מאוד פשוט. מאוד פשוט. אדם שנגזר עליו עניות, זה כמות של סבל מסוימת שהוא אמור לסבול אותה. אתה יכול לקחת את זה ולהפך את זה לסבל אחר. מה זאת אומרת, סבל אחר? להתחיל לעזור לאנשים אחרים. זאת אומרת, אם בן אדם עכשיו צריך עזרה, אדם היה מגיע לו עכשיו איזה צער וסבל, הוא יכול להמיר את זה, להפך את זה, שהוא בעצם עכשיו יקבל את הסבל הזה בדברים טובים. זה מה שדוד המלך אמר. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. שכל הדברים שרודפים אחריו, אם נגזר עליו משהו שירדוף אחריו, שזה יהיה טוב החסד. אז ריבונו של עולם, במקום שאשתו חס ושלום לא תרגיש טוב, אז הוא ילך לבקר חולים. הוא ילך לבית חולים, לקחת איזה חולה, לסייע בידו, להסיע אותו לבית חולים. כל אחד יודע במה הוא יכול לעזור, הוא מכיר את היכולות שלו. כל צער וצער שיש לנו בעולם, אדם יכול להמיר אותו לדברים טובים. לפעמים אתה רואה שכן. אתה מעלים עין, אתה רואה שהוא בצרה, אתה רואה שהוא מסכן, אין לו אוכל, אין לו מה לאכול בבית. אין לך הרבה לתת לו. למה שלא תלך תדבר עם כמה אנשים, חבר'ה, בואו נעזור לו. כל אחד ייתן 100 שקל, נעשה לו חבילה יפה לפסח. כל אחד ישים יד, נצבע לו את הבית. יש פה אברך אחד סיפר לי השבוע, הבית שלו היה כולו חורים, כולו שחור. לעין הרי יש לו 6 ילדים בחדר וחצי. באו כמה חבר'ה, יום אחד בא לבקר אותו איזה מישהו בבית, ראה את הבית, את המצב הקשה של הבית. הלך לחבר'ה בבית הכנסת, אמר להם, חבר'ה, האברך הצדיק הזה, הבית שלו נראה זוועה. יום למחרת, צוות הגיע הביתה. קנו צבע, קנו חומרים, קנו זה. הוא אומר, אתה לא יודע איזה שמחה עשו לי בחיים. תקנו לו את כל הזה, צבעו לו את כל הבית. אני אומר, האנשים האלה שעשו את זה, כי בזה שהם עשו את המעשה, הלכו וצבעו יום שלם, עשו מעשה כזה של לצבוע יום שלם, אין לי ספק שגם אם היה נגזר להם משהו, הם ביטלו את הגזרה, אז אמרו, ריבונו של עולם, נגזר עליי צער, הנה הצער. הנה, קח אותו, אני עכשיו הולך לצבוע לבן אדם הזה את הבית. אישה עכשיו יולדת.
אז תישארי עוד שעה במטבח, תעשי לה אוכל. השעה הזאת תכפר לך שהילד שלך יהיה רגוע, לא יהיה לו גזים, לא יהיה לו בלגן, שאם חס ושלום יהיה חסר כסף, הקדוש ברוך הוא שלח לך את הכסף. אתה בידיים שלך יכול לשנות את כל גורלך לעתיד. זה יכול להיות גם לגבי שלום בית. אדם לפעמים לא מצליח להסתדר עם אשתו, לא מצליח להסתדר עם אשתו. קודם כל, לך תלמד. לא מוכן להשקיע. ראיתם פעם אדם שמגיע למטוס, מתחיל להטיס את המטוס בלי ללמוד איך להטיס מטוס? מי שהולך להתחתן עם אישה, הוא צריך לדעת איך להתנהג, זה יותר גרוע ממטוס. זה יותר מורכב ממטוס. להכיר מה זה אישה, אישה צריכה להכיר מה זה גבר, איך להתייחס אחד לשני. אתה לא נכנס, יאללה בבאללה, יאללה, מסתדרים, חיים ביחד. זה באמת יש הרבה בעיות, תלמד, תשקיע. המאמץ שהשקעת בלימוד, יכפר לך על המאמץ אחרי זה בבית, ובבית הכל יהיה נחמד ונעים, יהיה לך טוב עם אשתך בבית. לכן, רבותיי היקרים, קורא עתידות, רבותיי היקרים, זה נגד התורה. תמים תהיה עם השם אלוהיך, לא תנחשו ולא תעוננו. יש אחד, תבוא אליו, מוצא שבת, בקש ממנו כסף, הוא יגרש אותך מהבית. יגיד לי, על תחילת השבוע אתה מוציא ממני כסף? אסור לעשות את זה. וכי מה, נראה לכם שבגלל שהוא הוציא כסף בתחילת השבוע, הקדוש ברוך הוא יגזור לו כל השבוע שלא ייתן לו? זה שטויות, זה שטויות והבלים. אני רוצה לסכם את הנקודה הזו, בבקשה. אני לא יודע באיזה מזל נולדתם. יהודה, מזל טוב, בטוח במזל טוב. וכשמתחתנים, למה אומרים מזל טוב? כל אחד, מזל טוב, מה מזל טוב? מה זה מזל טוב? מה אתה אומר לו? שהחתונה תהיה במזל טוב. נכון או לא? נולד בן, שהבן ייוולד במזל טוב. מזל טוב, פירוש המילה מזל טוב. זה אנחנו מייחלים לאותו אחד שאנחנו מברכים אותו, שמה שיקרה איתו עכשיו יהיה במזל טוב. אבל מי שאומר לך מזל טוב, אתה יכול להגיד לו זה בסדר. גם אם זה מזל טוב, מזל לא טוב, אני אשנה אותו לטוב. לא משנה מתי נולדת. לא משנה מה יש לך. לא משנה אתה גבוה או נמוך. אתה יכול בידיים שלך לשנות את המזל. הבעיה הגדולה ביותר בדבר הזה, שכשאומרים לך, בן אדם עכשיו באים ואומרים לו למשל, יהיה לך 4 ילדים, הוא אחרי הילד הרביעי כבר לא יאמין שיהיה לו יותר. ואם אתה לא מאמין, אתה גם לא תקבל. אומות העולם, הגויים אומרת הגמרא, יש להם מזל. הוא נולד במזל שיהיו לו 3 ילדים, לא יעזור לו כלום, יקפוס, ירד, יעשה סלטות באוויר, לא נשתחווה למוחמד, מה שלא יעשה, 4 ילדים, 4 ילדים. איזה מסכנים הם. בן אדם נולד אצלהם במזל של עניות, לא יעזור לו כלום, הוא יהיה עני כל החיים שלו. אדם שנולד במזל של עשירות, הוא גם יהיה עשיר כל החיים שלו. אבל ישראל, השתבח שמו לעד, אתה לא משנה מה כתוב עליך, באיזה שעה נולדת, באיזה שעה לא נולדת. לא משנה אם הקדוש ברוך הוא ברא אותך עם יצר מסוים. אתה יכול לקחת את הדבר הזה ולהפוך אותו לדבר טוב יותר. יצר מנהיגות, אתה יכול להיות מנהיג חס ושלום של קבוצת פשע. אבל מצד שני, אתה יכול להיות גם מנהיג של קבוצה טובה, שעושה נחת רוח לבורא עולם. העיקר, רבותיי היקרים, זו האמונה שאם אדם הולך עכשיו, הוא מאבד בעצם את האמונה שהיא עיקר כל הכוח של עם ישראל, רבותיי היקרים. הקדוש ברוך הוא לקח את אברהם ואמר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. אתה שראית בכוכבים שלא יהיה לך כלום, רק אם תאמין תקבל, צא מהצטגננות שלך. מתי תקבל את הבן הזה יצחק? הקדוש ברוך הוא התנה לאברהם. מתי תקבל את יצחק? אחרי שתצא מההצטגננות שלך. אחרי שתסיק להאמין לרואה בכוכבים, ותדע שיש בורא עולם שהוא כל יכול, וגם אם נולדת, לפעמים בן אדם נולד למשפחה לא טובה. הוא אומר, מה יצא ממני? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה הבאת אותי למשפחה לא טובה? אבל תדעו לכם, וזה גם זה משפט ששמעתי, הוא אומר לי, היו לו חיים קשים מאוד. לא אהבתי לשמוע את זה, צרם לי. הוא עם המזל מוזניים, אמר לי, אני עם מזל מוזניים, ואז הוא המשיך, טוב, אני לא מאשים אותו, הוא לא מכיר את התורה, הוא רק עכשיו מתחזק, מתקרב לקדוש ברוך הוא. אומר לי, היה לי חיים קשים מאוד. רבותי היקרים, אסור להגיד משפט כזה, היה לך חיים קשים מאוד. אסור להגיד משפט כזה. נכון שלפעמים החיים היו קשים, אבל אם היית יודע, אם היית יודע כמה הקדוש ברוך הוא בחיים שלך חישל אותך על ידי החיים הקשים. סיפרתי לכם, אני גדלתי, אני לא מאחל לאף אחד לגדול בצורה שאני גדלתי. לא הייתי רוצה שהילדים שלי יגדלו ככה. גם במקום של פשע. לא היה מקום טוב, היה מקום של הרבה אנשים לא טובים. מסכנים, גם כן מסכנים. בעוני, הייתי ילד שהייתי נוסע לפנימיה, מגיל 8 נוסע לפנימיה בשני אוטובוסים משכונת התקווה לבני ברק. פעם בשלושה שבועות בא הביתה.
והיה לי שיחות נפש עם בורא עולם, ריבונו של עולם, למה הבאת אותי למשפחה כזו? לא יכולת להביא אותי למשפחה כזאת, היא מסודרת, בית ספר, אתם מכירים את אלו היום עם תיק אוכל, הולכים הביתה, עם תיק אוכל, סנדוויצ'ים שהאימא מכינה להם, איזה סנדוויצ'ים? מי מכין לך סנדוויצ'ים בכלל? אתה קם בבוקר, אתה דואג לעצמך. היה לי שיחות עם בורא עולם. היום הרבותי היקרים, אני לא יודע אם תאמינו לי או לא, אני מודה לקדוש ברוך הוא, על כל שנייה ושנייה, על זה שגדלתי ככה, כי אני יודע שכל מה שיש לי היום בחיים זה בזכות מה שגדלתי. כשהיו שלבים שהיה לי קשה מאוד בתור אברך, והמשכורת הייתה ממש לא הספיק לי. מי החזיק מעמד? הרבה מהחברים שלי יצאו לעבוד. אני לא מזלזל בזה, אבל לא יכלו להחזיק מעמד עם העוני. יצאו לעבוד. מה שמר אותי בבית המדרש? אותם שנים של עוני שגדלתי בתור ילד, חישלו אותי והפכו אותי להיות אדם שיכול לשרוד את מה ששרדתי אחר כך. גם מבחינת עצמאות. גדלתי בן אדם עצמאי, תראו לכם ילד בן 8, אני לא יודע אם איזה, יש מצב היום כזה. כיתה ב', זה מה שאני זוכר, זה היה כיתה ב', 8, 9, אני לא יודע איזה גיל זה בדיוק היה. לוקח תיק ונוסע ביום ראשון, הולך תחנה מרכזית, תחנה מרכזית קו 54, נוסע לבני ברק. ויום שישי אחרי 3 שבועות חוזר, תראה 54 לתחנה מרכזית, עובר אצל הדוד שייתן לי קסטה יפה, וממשיך הביתה בקו 16 לשכונת התקווה. העצמאות הזו, אז בכיתי בתור ילד, אמרתי, ריבונו של עולם, למה? למה? היה לי, אני זוכר חבר שאבא שלו היה מביא אותו עם האוטו. למה אבא שלי לא מביא אותי עם האוטו? היום אני מודה לקדוש ברוך הוא, על כל שבריר של רגע שהיה שם. כי לא היה קשה, רבותי היקרים, זה היה קשה אז. אבל אומר לך, בורא עולם, הקושי הזה יעשה אותך אחרי זה מה שאתה תהיה, בלי הקושי הזה לא תוכל להיות. שאל אותי פעם עיתונאי, אומר לי, תגיד לי, למה יש כל כך הרבה קושי בעולם? ואמרתי לו, רבותיי היקרים, אל תפחדו מקושי. אל תפחדו מקושי. אני אספר לכם סיפור שקרה אתמול, סיפרתי לכם אותו, אני אספר את זה בשביל שכולם ישמעו. לפעמים הקושי הזה הוא הקושי שיעיף אתכם למעלה. יש אדם מדוכא. לדעתי, אחת המחלות הנפוצות ביותר היום. מסכנים. כל קושי שעברתם בחיים לא מתקרב לקושי של אדם שיש לו דיכאון או חרדות. זה נורא והיום. קושי נורא והיום. אני מתאר לעצמי שכל אחד חווה מה שנקרא דיכאון רגעי. אבל מתמשך זה כואב מאוד. זה משהו שאתה לא שולט עליו, הנפש פשוט כלואה וצועקת. ואתה שואל את ריבונו של עולם, למה? למה? למה, ריבונו של עולם? אז שלשום היה לי גם כן כמעט את הלמה, אבל אני אגיד לכם, אני חושב שזה אחת המתנות הגדולות ביותר שיש בעולם. הוצאנו 40,000 דיסקים. הוצאנו 40,000 דיסקים. לזיכוי הרבים, שיעורים, שלום בית, אמונה, ביטחון, חינוך ילדים, כל הדברים שאני חושב שמאוד יכולים לעזור לעם ישראל. חיכיתי להם בחיליון עיניים. בחיליון עיניים חיכיתי מתי יגיעו הדיסקים, שאני אשמע בן אדם עכשיו נוסע באוטו ואני יודע שהוא שומע את הדברים ומתחזק והולך הביתה ומכבד את אשתו יותר. אין לי עונג גדול יותר בעולם מאשר בא אליי בן אדם ואומר לי, הרב, חיזקת אותי, אני עכשיו אוהב את הקדוש ברוך הוא יותר. חיכיתי לזה בכיליון עיניים. זה הגיע שלשום, התחלנו לפזר ולפזר ולחלק ולחלק ולחלק, כולם מתקשרים ואומרים, הרב, הדיסקים לא עובדים. התברר שהפורמט שעשינו היה הפורמט לא נכון. 40,000 דיסקים לפח האשפה. לא רק 40,000 דיסקים לפח האשפה, הכסף שהשקענו בזה לפח האשפה. ויותר כואב לי בלב, השעות שעכשיו יכלו האנשים, אתם עכשיו בחזרה הביתה, יכולתם לשמוע שיעור תורה, יש עוד דיסקים אחרים, אבל את השיעורים האלה לא שמעו אותם עדיין. היה לי צער, צער גדול. רבותיי יקרים, אם אתם חושבים שאתם אוהבים את הקדוש ברוך הוא באמת, תשאלו את עצמכם, ברגע הזה אתם אוהבים אותו או לא אוהבים אותו? עכשיו, כשבחור עומד להתחתן, זה לא קל. בחור עומד להתחתן, הבחורה מתקשרת אליו, ובערב עין אומרת לו, תשמע, אנחנו מבטלים את החתונה, אני לא מוכנה להתחתן. זה מה שנקרא אגרוף בפרצוף.
עכשיו אתה אוהב את השם יתברך? עכשיו אתה יודע שהוא אוהב אותך? בורא עולם לא אוהב שאוהבים אותו בחתונות. השתבח שמו בורא עולם, בחתונה בטח תצעק השתבח שמו בורא עולם. בורא עולם בוחן את הבן אדם ברגע הכי קשה בחיים שלו. עכשיו אני אגיד לכם מה היה המבחן שלי אתמול. אני ככה רואה את הדברים ואין לי צל של ספק שככה בורא עולם מנהיג אותי בדבר הזה לפחות. בורא עולם יודע שזה יכול לעשות הרבה רעש, שהדיסק הזה יכול להצליח ולזכות הרבה אנשים מעם ישראל. אבל יכול להיות שלא מגיע לי את הזכות הזאת. אין לי מספיק זכויות שבזכותם אני יכול עכשיו לבוא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, אני רוצה לזכות את ישראל, והוא יגיד לי, כן, לך תזכה את ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, אין לך זכויות, אבל בשביל לזכות את ישראל אני אעמיד אותך במבחן. מבחן אחד. תעמוד במבחן, פתחתי לך את השערים, אתה אף למעלה. מבחן אחד, אני אתן לך 40 אלף דיסקים שאתה הפסדת 30 אלף שקל כביכול. והפסדת מסביב את כל מה שמתלווה אליו. איך תגיב? אם אתה תגיב כראוי, אם אתה תהיה כמו אברהם אבינו עליו השלום, לא מפקפק על הקדוש ברוך הוא, אומר לו הקדוש ברוך הוא כי ביצחק יקרא לך זרה, ואחרי זה אומר לו עלה ולעולה. איך אברהם אבינו נרדם באותו לילה? אתם מתארים למדמיינים לעצמכם איך הוא נרדם באותו לילה? תאר לך בן אדם הולך לישון בלילה ואומרים לו אתה הולך לשחוט את הבן, ואיזה בן? איזה בן? יצחק אבינו עליו השלום. מחר בבוקר אתה הולך לשחוט אותו. ואברהם אבינו נרדם. איך אני יודע שהוא נרדם? כתוב וישכם. סימן שהוא נרדם. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו. וילכו שניהם יחדיו, אומרת הגמרא, הלכו שניהם יחדיו, כשם שיצחק לא ידע שהוא הולך להישחט. בלב תמים הלך לכבוד בורא עולם, אברהם אבינו הולך באותה מידה בלב תמים לכבוד בורא עולם, לא מפקפק עליו. הרגע הזה, שלדעתי זה רגע משבר, שבר נוראי בחיים של אברהם אבינו. שבר נורא שאין כדוגמתו. אבל בזכות זה הוא נהיה אברהם אבינו, בזכות זה אנחנו קיימים בכל ראש השנה, אנחנו תוקים בשופר. זכור לנו אלו של אברהם אבינו עליו השלום. יכול להיות שפעם אחת, שיהיה לך קשה בחיים, ואתה תרים עיניים לבורא עולם ותגיד לו, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך עכשיו. ואני יודע שכל מה שאתה עושה עכשיו זה לטובתי. בזכות הרגע הזה כל החיים שלך השתנו. השתנו לך כל החיים לגמרי. מעכשיו אתה תהפך להיות אדם אחר. כי עמדת במבחן של תמימות עם השם, תמים תהיה עם השם אלוהיך. היום כשיש לעם ישראל צרה, מה רק בישראל? עוקד והנעקד והמזבח. יש לנו פזמון שאני בוחד בדמעות שלי, זה פזמון שקורע אותי, אני לא יכול לעמוד מולו. עוקד והנעקד והמזבח. רק מתחיל, אני מתחיל לבכות. ואיך הפזמון מספר לך איך הוא הלך, ולוקח את הבן, את החמוד, מחמד עיניו, אחרי 100 שנה נולד לו בן, לוקח אותו לשחוט את הבן שלו לכבוד בורא עולם. רבותיי יקרים, העתיד שלכם בידיים שלכם. קשה לך, שמחה גורה, ריבונו של עולם, עכשיו רוצה להרים אותך למעלה, תגיד לו כפרה עליך, זה הרגע שאני הכי אוהב אותך בעולם. כי אני יודע שאתה אוהב אותי. אני יודע שאתה אוהב אותי, אני יודע שאתה רוצה לעשות לי טוב. ולא משנה איזה קושי. לא משנה איזה קושי. קושי מעצים את האדם, יש העצמה אישית. קושי מעצים את האדם. אבל מה אדם עושה? מתחיל להישבר כשקשה לו. עוד טיפה תחזיק מעמד, נשמה שלי. עוד טיפה תחזיק, זה הקדוש ברוך הוא אומר, תחזיק עוד צעד. תחזיק עוד צעד. אברהם אבינו כשהלך למשבר הגדול שלו, אני קורא לזה משבר נורא. אני לפי דעתי זה משבר יותר גדול מנמרוד. נמרוד רצה לזרוק אותו לכבשן האש. יותר קל למות מאשר לשחוט הבן. למה? סיבה פשוטה. אחרי שהוא שוחט את הבן הוא צריך לחזור לשרה הביתה. אתם תראו לעצמכם מה אברהם אבינו דמיין לעצמו, מה קורה אחרי המשחיטה, הוא חוזר לשרה, מה שרה הייתה עושה לו? הוא לקח את זה על עצמו, למות, קופץ לכבשן האש, כמה דקות, דקה, שתיים הוא סובל, נגמר, גן עדן, הולך לעולם שכולו טוב. לשחוט את הבן ולחיות אחרי זה בידיעה שעשית את זה, זה הרבה יותר קשה. אבל הוא עשה את זה. הוא לא עשה את זה, יותר מה שהוא עשה את זה, הוא לא עשה את זה בסוף. אז למה אנחנו כל כך נאחזים? זכור לנו הקדושה של יצחק אבינו עליו השלום.
המעשה היה מעשה, הלב שלו היה טהור. בלב שלו הוא לא הרער אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. וככה היה, תראו לכם, כל הצדיקים שבעולם לא פקפקו אחר הקדוש ברוך הוא. לא פחדו משום אדם, לא פחדו משום דבר, כי ידעו שכל גורלם בידם. אתה רוצה להצליח בחיים? אני מאמין באמונה שלמה שהגורל שלנו בידיים שלנו. ואתה רוצה כסף? יהיה לך כסף. רק תעבוד בצורה נכונה. אתה רוצה הצלחה בשלום בית? יהיה לך שלום בית. תעבוד. קח את הגורל שלך לידיים שלך. שאל את בורא עולם, מה אתה רוצה ממני אבא? מה אתה רוצה ממני אבא? אני אעשה מה שתרצה. קשה, נשברים, גם דיכאון, זה בסדר. תהיה בדיכאון, אתה עצוב היום, זה בסדר. צא, לך לפארק, תצעק, תדבר, אל תשבר, תמשיך להילחם. רבותיי יקרים, גם אלו שמדוכאים קצת, אל תפחדו מזה. מה הפחד של בן אדם מדוכא? אתה יודע מה העונש הכי גדול של בן אדם מדוכא, שקשה לו? שהוא לא יצא מזה. והפחד הזה בעצם זה גלגל שמתגלגל, הוא מפחד שהוא לא יצא מזה, הוא נכנס יותר לעצבות, והוא... אל תפחד, נשמה טהורה שלי. גם הקושי שאתה נמצא שם, תדעו לכם, שברגע הזה שאתה קצת מרגיש מה שנקרא, לא בא לי. אין לך חשק לכלום. בא לך להיכנס למיטה, לחסות את עצמך ולכת לישון. או בכלל לא לקום בבוקר. תדע לך, שבורא עולם עכשיו בוחן אותך, זה נקרא מוכין דקטנות. יש ימים שאתה פותח את העיניים, כמו אריה אתה קופץ מהמיטה. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. שחזר תביא נשמתי וחמלה רבה אמונתך. אשתי היקרה, אין כמוך בעולם. איפה הילדים? בוא אני אעזור לך להלביש אותם. אריה, רץ להתפלל, מניח תפילין. יש כאלה בעלי תשובה, מתפללים לידי, לא נותנים לי להתפלל. כל התפילה הוא באורות, צועק וזה, הוא אומר תחנון. אני אומר לו, חתן, חתן, תחנון, דופק על הלב. היה לפני שבוע בבית הכנסת, בעל תשובה, התחיל להתפלל ככה, והוא דופק על הלב. אני אומר לו, יש פה חתן, יש פה חתן. הוא לא יודע מה זה חתן. דופק על הלב יותר חזק, יש פה חתן, דופק על הלב. זה מוכין דגדלות, השתבח שמו לעד. אבל זה המבחן האמיתי? לא, זה לא המבחן האמיתי. המבחן האמיתי זה ביום שאתה בא, ואללה, לא בא לך לעשות אשתך, רק תעזוב, רק שלא תבוא אליי, עכשיו לא עם הילדים, לא רוצה לראות אף אחד. לא רוצה ללכת לבית הכנסת, לא רוצה כלום, בא לי רק לישון, בא לי רק זה. קום בחור, קום נשמה טהורה שלי. עכשיו, בורא עולם אומר, נבחן אותך עכשיו. סגרתי לך קצת היום את את השפע, סגרתי לך. אבל היום, אם רק תעלה חיוך קטן, ככה, תחייך. חיוך קטן זה כמו שבן אדם אחר שבועיים היה באורות. חיוך קטן שלך עכשיו. תרים את עצמך, אל תפחד. זה יעבור לך, בורא עולם בצ'יק מעביר לך את זה. אל תפחד, כי הפחד הזה הוא שגורם לך להסתחרר. צא מזה, ריבונו של עולם, צא, לך, תלחם נגד זה. לך תטייל, תעשה, תבקש עכשיו, לך תעשה סיבוב בשכונה, תראה איזה זקנה, תגיד לה, את רוצה, אני אעזור לך בקניות, משהו, תעשה משהו, אתה תראה, ריבונו של עולם, מאיר אותך בחזרה. זה דבר טוב, תדעו לכם. אתה מרגיש עכשיו מה זה, לך תעזור למישהו. לך תעזור לו, תסבר איתו, אפילו תספר לו בדיחות. אתה רואה בן אדם עצוב, תפוס אותך, תספר לו בדיחות, זה מצווה גדולה. מצווה גדולה לשמח אותו. בורא עולם רואה אותך, אומר, תראה איזה בן. תראה איך למטה הוא ככה מאמין בי, הוא מחזיק בחזק. מה נראה לכם? בורא עולם לא ייתן לכם בחזרה? אתם יודעים כמה נשיקות אתם תקבלו ממנו? שימו חגורה שלא תעופו יותר מדי מהר. אני אומר לכם, אתה תראה סייעתא דשמיא, אתה תראה את בורא עולם מנשק אותך כל יום, אומר, זה בן, זה בן אמיתי, זה בן שאוהב אותי באמת. לכן, אחים יקרים, אין ייאוש בעולם כלל, כך אמר רבי נחמן מברסלב. אין ייאוש בעולם כלל, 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 כלל. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם. אל תתייאש, בורא עולם איתך. אם בורא עולם איתך, אף אחד בעולם לא יכול עליך. אם הקדוש ברוך הוא איתך, תזכרו רבותיי היקרים, אני כל יום שלישי מספר לכם על בורא עולם. וכל יום שלישי אני צריך להתחמם בשביל להיזכר בורא עולם. אל תשכחו אותו לרגע. גם כי אלך בגץ על מוות לא ירע רע, כי אתה עמדי. פרנסה? יש. בריאות? יש. ילדים? יש. אישה טובה? יש. זה היה מבחן. הכל יש, השתבח שמו לעד. השאלה אם אתה רק פותח את הידיים, אבאלה, אבאלה, אבאלה. אתה אוהב אותי? אתה אוהב אותי?
יאללה, שחרר. השם יתברך ייתן לכם מידו המלאה, הרחבה, השירה והפתוחה.